ערב טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח והמדינה הסגורה שלנו, מערכת המשפט המושחתת שלנו. פשוט לא יאמן, כמה שאנחנו אומרים, הפוך בה והפוך בה דקולה בה, כמה קלקולים במערכת הזאת, כמה שחיתות, כמה אנשים שהיו צריכים לשבת במעצר על הפעולות שהם עושים, הכל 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 כדי לתפור תיקים. אין הסבר אחר, לא יעזור שום דבר, והאמת שאנחנו אומרים את זה כל הזמן, אף אחד הרי לא תובע אותנו. כשאנחנו אומרים מנדלבליט שקרן, אף אחד לא תובע אותנו. כשאנחנו מדברים על שי ניצן ומנדלבליט ומזכירים, ומדברים על כך שהם מושחתים, עם כל המערכת הזאת שפועלת בצורה אחת וישירה, ברמה פוליטית, באופן פוליטי, שום דבר אחר לא מעניין אותם, להפוך את המדינה הזאת, כמו שאילן ציון שנמצא איתנו אומר תמיד, למדינת כל אזרחיה. בא להם להפוך את הכל, להעיף את ראש הממשלה מהשלטון, ראש הממשלה הטוב ביותר שהיה כאן, וספק עוד אם יהיה אחד כזה, ושיגידו לי ביביסט, ממש לא מעניין אותי, אתם יודעים למה, כי אני עם הרוב. אז מה זה משנה מה הקומץ אומר, או עיתונאי הקומץ, שמייצגים את אותו קומץ, שמנסה לעשות כאן הפיכה, אנרכיה, כמו ליברמן היום, עם כל הקשקשת הזאת מסביב. אוי, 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 כמה שאתם נחשפים במערוכים. כל יום סיפור חדש. זה לא נגמר, ואני אגלה לכם, יש לנו עוד סיפורים. לכל אחד מאיתנו, לכל העיתונים, יש סיפורים שלא נגמרים, והכל עם עובדות, לא שקרים, לא המצאות, אלא הכל, הכל עם עובדות. ושי ניצן, זה כבר לא נצנצן, זה שקרן, זה פשוט רמאות. עוד מעט אנחנו נראה גם עוד כמה דברים. פשוט לא יאמן, לא יאמן איך אתם מתנהלים שם, והעיקר, העיקר, לתפור את ראש הממשלה, העיקר לסדר לכם ג'ובים, להיות שופטים בעליון, אתם לא תהיו. לא יעזר לכם כלום, עם שלם לא מוכן שאתם תהיו, ואתם לא תהיו. לא תהיו, לוקח זמן הדברים האלו, אבל הדברים בסופו של דבר יוצאים החוצה. לא תצליחו לתפור כאן תיקים, לא תצליחו לנהל את המדינה, אף אחד לא בחר אתכם. לא היה שום פתק בקלפי שכתוב עליו שי ניצן, לא מנדלבליט, לא משהו אחר, גם אתה אלשיך, שום דבר לא יעזור. לא יעזור, עם ישראל לא ייתן לכם לבצע כאן הפיכה. זו מדינה דמוקרטית, והיא תישאר כזאת, לא יעזור לכם שום דבר. אילן ציון, ערב שחור. כן, עוד יום שחור. אנחנו מדברים כמובן על החשיפה היום של עמית סגל, עורך דין אביחי חג'בי, ערב טוב גם לך. ערב טוב. עצוב. אני יכול להגיד לך עצוב. אני שמח, אני שמח. שמח שזה יוצא החוצה, זה ידעו. זה עצוב שאנחנו היינו חיים משך עשרות בשנים תחת מערכת משפטית כזו, שמתייחת עניינים, שנמצאת בעצמה בניגוד עניינים, שעושה הכל חוץ מלשקול שיקולים משפטיים, אם זה שיקולי תקשורת, אנחנו נראה את החשיפה של עמית סגל בנושא, אם זה שיקולי תקשורת, אם זה שקרים, לא פחות משקרים, ואני יכול להגיד לך, זה יום שמח, כשאתה יודע, אומרים שאין יותר חושף מאור השמש, אין דבר שיותר חושף מאור השמש, אבל אני יכול להגיד לך, שאם כך התנהלו עשרות שנים, או התנהלה מערכת המשפט עשרות שנים, אנחנו... לך תדע כמה יושבים סתם. נכון, ואנחנו חיים בדיקטטורה משפטית, לא פחות. ותרשו לי עוד מילה אחת, אילן, חשוב לי לומר, יש באמת גבר אחד, אני חייב לומר את זה כך בימינה, זה בצלאל סמוטריץ', מי שיכנס לטוויטר שלו, הוא מפגיז עכשיו, הוא שואל עכשיו לפני 6 דקות, שי ניצן כבר נעצר, הוא שואל בצלאל סמוטריץ', חבר הכנסת, ומדבר על עוד דברים, ממש כותב כאן, למשל, הוא כותב, סמוטריץ', גם לפני כמה דקות, שאלת מיליון הדולר, האם מנדלבליט ידע על הסיפור? בסוגריים הוא כותב, ואז זה מסביר את ההתעקשות שלו על מינוי מומי למברגר, למלא מקום פרקליט המדינה. אם כן, הוא חייב להתפטר עוד הלילה מתפקידו, זה בצלאל סמוטריץ'. תלמד שם הבנת, תלמדו שם השקט, תלמדו מחבר למפלגה, כשקורה דבר כזה, אתם צריכים לעמוד על הרגליים האחוריות, כי אתם כל החיים מדברים על מערכת המשפט, אבל לא עושים שום דבר. אז הנה, לפחות הוא מצייץ, לפחות הוא מדבר, הוא לא מפחד שיתפרו לו תיק, כי כנראה אי אפשר. כנראה אי אפשר. בנט, שקד, איפה אתם? עזבו עכשיו אופוזיציה, קואליציה, עם שלם זוהם. רוב העם, אתם יודעים מה? רוב העם זוהם. ואתם, במה אתם מתעסקים עכשיו? אמרנו לפתוח, אמרנו לסגור. קורונה, לא קורונה. זה העוצר הכי רציני, עוצרים את עם ישראל. ואתם צריכים לעשות מעשה. לפחות תצייצו, כמו חבריכם למפלגה. האמת שהוא לא בערך מהזה, סייע, אתם יודעים, הוא לא שייך לימין החדש, אולי בגלל זה זה מסביר למה הוא מתנהג כמו שהוא מתנהג, כפי שצריך וכפי שמצפים מנבחר ציבור. אז ישר כוח בצלאל סמוטריץ' שלא עושה חשבונאות עכשיו של אופוזיציה, קואליציה, אלא דופק חשבון לאמת. מצפים גם ממכם, מנפתלי בנט וגם שקד,
דברו על העניין הזה, תתקפו על הקורונה, תעשו מה שצריך לעשות באופוזיציה, אבל כשיש משהו שפוגע בעם ישראל, איפה אתם? איפה אתם? אילן ציון. כן. תראה, קודם כל, אני חייב לומר לך, אבל לצופים, שאני חש כמו, אתה יודע, איזה מין חוקר מערות כזה, שכל הזמן יורד לנבחי המערכת המשפטית, וכל פעם, אתה יודע, במנהרות השחיתות האלה, כל פעם אני מוצא עוד מנהרה ועוד מנהרה ועוד דבר, ותשמע, אני רוצה להגיד לכם שאני מזועזע כל הזמן, מכל הדברים שאני מוצא. אנחנו לא מדברים אפילו על חלק גדול מהדברים. עכשיו, אני מציע שנדבר על החשיפה של עמית סגל, ואחרי זה נדבר על דברים נוספים, אז קדימה, בבקשה. חשיפה של עמית סגל היום זה לא פחות מפצצת אטום. זה מתחיל בזה שהם למברגר ופרקליט המדינה שי ניצן סוגרים, יותר נכון מתייחים, חקירה, כנגד רב פקד או כנגד פקד אבי רוטנברג, שאני מזכיר שזה היה מי שהחוקר הראשי שחקר בתיק 2000 את ראש הממשלה נתניהו, שמסתבר שאותו רוטנברג מצוי בניגוד עניינים מטורף. רוטנברג הוא בן הזוג של ג'ודי ניר מוזס, לפחות על פי הפרסומים, בזמן שהוא חוקר את בחלק לפחות מצוות החקירה של ראש הממשלה נתניהו בתיק 2000, ואנחנו יודעים שיש איבה משמעותית בין משפחת מוזס על חוק ישראל היום, על רקע חוק ישראל היום, לבין ראש הממשלה נתניהו. עכשיו תבינו, גם בשלב מסוים ג'ודי הייתה בטוחה ורצתה לפחות להחליף את שרה נתניהו כאשת ראש הממשלה. אגב, לא בשלב, בתקופה הרבה הרבה, תקופה ארוכה, כן, לא שלב. אגב, על מה שאני אומר, יש לי הודעות אס-אמס על זה, אולי הגיע הזמן שמחר נחזר אותם. ג'ודי ניר מוזס מבחינתי היא לא המשחק פה. מבחינתי מי שהשחקנים הראשיים, שזה רוני ריטמן, שהיה ראש, ומני יצחקי, שהיה ראש אגף החקירות, בזה שמתקבל אצלם מידע על כך שחוקר בכיר, שחוקר את ראש הממשלה נתניהו בתיק 2000, מצוי בניגוד עניינים מובהק, ואיך הם סוגרים? אחרי שמתגלה, אחרי שאשתו של פקד רוטנברג מגיעה למשטרה ואומרת, אני יודעת שהוא מצוי במערכת יחסים עם הגברת מוזס, איך זה מסתיים? זה מסתיים בנזיפה וטיוח. אבל מה לעשות? אחרי שנה וחצי הדברים שוב פעם עולים, וצריך להעביר את זה למחש. ומי נכנסים פה לשחק במשחק? השחקנים הגדולים כבר, אלו שהם קובעים את המדיניות, למברגר ושי ניצן. ולמברגר ושי ניצן אומרים דבר יפה, לשיטתם, דבר מדהים, שאגב הוא בניגוד לפסיקת בית המשפט העליון. הם אומרים, תראה, רוטנברג לא סתה מן השורה, ולכן מכיוון שהוא לא סתה מן השורה, צריך לסגור את התיק. אלא שאלו הטיעונים בדיוק שאלו פרקליטי ראש הממשלה בתיק 2000, ונדחו. באופן חד משמעי, אותו טיעונים בדיוק, מאחר שהפסיקה של בית המשפט העליון, ככה, אתה יודע, בגאון, אומרים פרקליט המדינה ולמברגר, ניגוד עניינים זה לא משנה, כשאתה מצוי בניגוד עניינים זה מספיק, זה לא משנה אם אתה מטיב או שאתה מרע עם הציבור, אבל הם דואגים לטייח כנגד חוקר, לטייח חקירה שלו באופן חד משמעי, תקשיבו, הם שוקלים שיקולי תקשורת, פרקליט המדינה למשל, שי ניצן, לפחות מהפרסום של עמיתנו עמית סגל, שפרקליט המדינה מוציא מייל שבו הוא אומר שההתנהגות של המפכ"ל אלשיך באום אל-חיראן, תבינו, זה כבר דפוס התנהגות מראה. המפכ"ל אלשיך באום אל-חיראן, שהוא אמר שאותו בחור, שאותו אזרח שנהרג הוא מחבל, הוא אמר שההתנהגות הזו שערורייתית. כשעמית סגל פונה לפרקליט המדינה שי ניצן ואומר לו, תגיד לי, האם התבטאת ככה כלפי... יש לי מידע. הוא לא אמר לו שיש לו מייל, שבו שחור על גבי לבן, פרקליט המדינה מתבטא ככה, פרקליט המדינה, על פי הפרסומים של עמית סגל, אמר לו, שקר וכזב, תבינו, אנחנו שקר וכזב. אז איך אומר, עמית סגל אמר משהו יפה בטוויטר, אז אני לא יודע אם להאמין לניצן, או למייל. אותי מעניין עם גליקמן שכתב עליי בזמנו, שפרסמתי ציטוטים מהקלטות מנדלבליט, אז בלאומיאדה, שהוא כתב שבאים לחקור אותי, שיבואו לחקור אותי. מעניין אותי אם הוא לא מצייץ עכשיו שיבואו לחקור את שי ניצן ואת זה, אה? ואת מנדלבליט חבריו. תראו, אני רוצה פה להוסיף, עם מה שאני רואה, במספר פרשות, שאני גם ככה בודק אותם, יש פה דפוס
קבוע בפרקליטות של לשקר. להכחיש דברים ולשקר במצח נחושה. לזלזל באינטליגנציה, הם מרגישים שמורמים מעם. ואני אומר לך יותר מזה, ראשי הפרקליטות בועז לא רק משקרים במצח נחושה, הם גם עוסקים בזיוף מסמכים, אוקיי? הם עוסקים בזיוף פרוטוקולים, הם מתעסקים בהדחת עדים, אנחנו כבר יודעים את זה. כל החקירה של נתניהו כולה הייתה בעצם לא רק ניסיון תפירה, מדובר בניסיון של הדחת עדים חמור ביותר, שלווה בזיוף מסמכים, שאני רוצה להגיד לך, כשאני רואה את הדברים האלה, אני פשוט לא יכול להאמין שהדברים האלה מתנהלים. אם היית רואה את הסדרה הזאת בנטפליקס, היית אומר זה בנצח. זה לא סביר, בנטפליקס זה לא... לא, איזה פרויקט, זה הרבה יותר, זה בדיוני. בנטפליקס זה לא סביר, ודרך אגב, תשימו לב לדבר מעניין. הכוכבים הראשיים בפרשה הזו, מי אלה? הם שי ניצן, שהוא פרקליט המדינה, ומומי למברגר, כן? היום לפחות המשנה ליועץ המשפטי לממשלה לעניינים פליליים. שימו לב שדווקא הדמות של מנדלבליט עצמו, אוקיי? הוא דווקא לא תמיד מעורב בכל הדברים האלה, כי אני אומר לכם משהו על מנדלבליט, וזה דבר שלקח לי הזמן להבין בובה. אותו. מנדלבליט הוא פשוט קלי ברק, הוא מישהו ששמו אותו בפרונט, אתם יודעים, זה מאוד מזכיר לי, מכירים את זה שלוקח טנק ושם איזה שבוי בחזית וילון, כזה, שירו בו וילון, כזה, וילון, זה וילון. מנדלבליט. אני, דוגרי נגיד לך, אני לא יודע כמה הוא יודע משפטים, אני אומר לך את האמת, אמנם דוקטור במשפטים, לא יודע כמה הוא יודע. אני אומר לך, ממה שאני יודע, ומהמידע שאני יודע, אני אגיד לך למה זה משנה. מהמידע שאני יודע, הוא לא כותב שום מכתבים, הוא רק חותם על מכתבים, זה מה שהוא עושה. אנחנו לא יודעים, לכאורה. אני אומר לך, אז אני אומר לך, ממה שאני יודע, הוא לא מצוי. הרבה פעמים הוא חותם על מסמכים, מכתבים שקריים, מכתבים שלא נכונים מבחינה משפטית. כי מנדלבליט זה סך הכל מישהו שסחטו אותו, זה מישהו, אתה זוכר את ההפגנות ליד הבית שלו? בזמנו הוא לא רצה לעשות, אחר כך פתאום הוא השתנה. הם בדיוק כופפו אותו, והיום הוא נמצא בפרונט, הוא מגן עליהם. מי שנמצא, אנשים, הכברת הזו שעושה את זה, אלה המשנים ליועץ המשפטי לממשלה. ושי ניצן, כפי שאתה מדבר. ויהיו עוד הרבה סיפורים שם מהנושא הזה של חקירות נתניהו, אנחנו יודעים שיש עוד... גם לראשת מחש, הרי תראה איך בסוף הכל מתחבר במינויים. הרי מי שהתחיל את החקירה עם רוטנברג היה עם ראש מחש הקודם, שכחתי את שמו, אבל עם הזמן התמנתה ראשת מחש שקוראים לה קרן בר מנחם, הייתה פרקליטה בפרקליטות מחוז תל אביב, פרקליטה בכירה. והפרקליטה הזו קובעת שיש חשד לעבירה פלילית של אותו חוקר, של הפרת אמונים של רוטנברג, אבל היא אומרת, תראה, מכיוון שריטמן כבר לא נמצא, ואלשיך כבר לא נמצא, והם לא נמצאים כבר, מה שנקרא, במערכת, אז אין עניין לציבור. אין עניין לציבור. אתם מבינים את אתם מבינים את ההחלטות. זאת אומרת, תעשה את העבירה, תעשה מה שאתה רוצה, תצא מהמערכת, כבר אין עניין לציבור, אבל כבר מה שנקרא, התיק בתיק 2000, הוא... יצא. טוב, אנחנו רגע נצא להפסקה. לפני הפסקה רק אנחנו נאמר לכם שנבדוק במהלכה האם במקרה בנט ושקד מצייצים משהו או בודקים משהו, או שהם עדיין חושבים שמנדלבליט הוא מאוד אמין. כן. זה... ומאוד ישר, כמו ששקד אמרה. וואלה, זה נהיה פה כבר בדיחה מה שהולך. תאמין גם לסקרים בנט. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, המנגינה החדשה שלנו כזאת, טה-טה-טה-טה-טה, אתה ישר לרוץ, רגע, שווי, יש כל כך הרבה נושאים וכל כך הרבה עניינים. היום פרסמנו לראשונה בחדשות 04-04 לפני כמה שעות, שתלונה הוגשה במשטרה נגד ליאת בן-ארי. איך לא המשנה לפרקליט המדינה? זה אחד קשור בשני שם, הכל קשור. אחד נופל. כולם נופלים, לכן אחד שומר על השני שם, אתם מבינים? וכולם יש להם סיפורים. לא יודע אם כולם, אבל חלק נכבד מהם יש סיפורים, אני יודע על מה אני מדבר, חלק נכבד מהם יש להם סיפורים מאחורה. הם יגיעו קדימה, הכל יחשף, אבל הם היום בקטע שהם חוששים, הם עברו למגננה, כבר לא יודעים, הם כבר לא יודעים איך לשקר בתגובות. שימו לב, ליד בן ארי, שביקשו ממנה תגובות, אז על ראש העין שקר. פתאום קלטה יש חומר, אין, לא מדווחים יותר. תלכו למשרד המשפטים. משרד המשפטים לא מדברים עליה. צינת הפרט. שי ניצן, תגובה, שקר. פתאום, הם לא מבין, הם כבר לא יודעים מה קורה. אתם מכירים את המשחק הזה, פאקמן? מכירים? לא יודע, הדור הצעיר פחות, אבל הוותיקים בוודאי. היום הימין נהיה פאקמן. הם כל הזמן בורחים מאיתנו, אנחנו רצים אחריהם, טק-טק, יש להם כל כך הרבה סיפורים, יש לנו לאכול כל כך הרבה שלבים. פאקמן. רצים אחריהם, פק פק פק, שיש לפעמים כאלה גדולים יותר, זה העיתונאי הקומץ. גם אותם אנחנו אוכלים. לאט לאט, כולם נאכלים,
נגמרו המשחקים, אתם חשופים, חשופים. ואתם יודעים, יש חשופית, חשופיות. פעם היה לי בגינה, עכשיו עברתי דשא סינתטי, אבל פעם היה לי בגינה. זה נורא. היית שופך טיפה מלח, הייתה נעלמת. זה מה שקורה, נעלמים. שקט, שקט. בנט, מה קורה? עוד לא צייץ. אומרת, אנחנו נבדוק. כן. אילן, טוב, מגישים נגדה תלונה במשטרה, נגד ליאת בן ארי, עורך דין מיכאל דבורין, נספר, הגיש תלונה במשטרה, על סמך מכתב שהוא הוציא ממשרד, איך קוראים למשרד, בוא נראה. משרד בעם דבורין. בעם דבורין, כן, הוציאו מכתב. מדבר פה על מרמה והפרת אמונים, באמת סיפור זה, שבין השאר קשור גם לראש העין, וקשור גם למה שחשפנו כאן, בערוץ 20 וב-0404 לבית במושב חירות, שאני אומר לכם ששם הסיפור הרבה יותר גדול מהסיפור בראש העין, שגם הוא סיפור גדול, הכל נערם, אבל תלונה שיש עכשיו במשטרה. כן, אז קודם כל, תראו... ספר לנו על מה זה מבוסס. אני מרזיק פה 20 עמודים. תראו כמה, יש, כמה חומר יש עליה. תלונה ממצה. אל תדאג, יש לה בשטח שלה יותר עצים מאשר אני ארזה. יש עוד הרבה, כן. התלונה הזו, אני רואה, מופנית לדוקטור אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה פרקליט המדינה, לנציב שירות המדינה ולפקד 433, והיא מתייחסת בעצם לסיפור בראש העין. זאת אומרת, בראש העין, לפחות מה שאני רואה כאן, מדובר שם על מספר דברים. קודם כל מדובר על חריגות הבנייה החמורות שבוצעו שם, זוכרים, עשו שם פיצול, הקימו שם, בוודאות היה שם גם סוחר, שאחר כך פינו אותו, ויש שם אפילו חריגה מקווי הבית, כך שמעתי. זה נושא אחד. נושא אחר זה נושא של המכרז של העמותה. זוכרים שלפי מסמכי העמותה, מסמכי המכרז בעצם, ניתן היה לגשת אליו רק לצורך מגורים עצמיים. זאת אומרת, ובגלל זה גם, כתוצאה מכך, גם המחירים של אותם דירות מן הסתם היו נמוכים יותר. היא עשתה שימוש באותו קשר שיש לה עם מנהלי העמותה, או שמנהלי העמותה השתמשו בה, אני לא יכול להעריך בדיוק, אבל כמובן הרוויחה גם בנושא הזה. יש עוד אספקטים שונים, אבל יש פה 20 עמודים, כמובן תלונה מאוד חשובה, ושפו לעורך דין מיקי דבורין. יחד עם זאת, אני בטוח שגם עורך דין מיקי דבורין לא חושב שמישהו יתחיל לנהל נגדה חקירה, ובטח גם לא ישעו אותה. הלא ברור מה יקרה פה. זה ילך למגריסה של מומי למברגר. אנחנו יודעים כבר, המשנה, ליועץ המשפטי לממשלה לעניינים פליליים, הלא הוא גורס כל תלונה, אנחנו מכירים את זה. אז דרך אגב, רק השבוע אגב התפרסם, אבי וייס, אגב, אני לא יודע, זוכר, דיברנו על זה כבר, הוא פרסם שהוא הגיש 10 תלונות בתיק 4,000. אף אחד לא ראו, לא ראו אף אחד לא תלונות. הוא לא קיבל שום תגובה, אף אחד לא קיבל תגובה ששבע תלונות שהוא הגיש, הם דוחים אותם במכה אחת. הוא אומר, איפה עוד שלוש? הלכו, חיפשו אותם, דרך אגב, את השלוש האחרות לא מצאו. ודרך אגב, הוא גם צירף איזה מנמונים כאלה למסמכים כדי לראות אם פתחו אותם. אז תקשיב, גם לא פתחו אותם בכלל. לא פתחו, לא הקלידו. אז היה מייל כזה שאבי אלוף עולם, אבי וייס אלוף עולם בטכנולוגיה. אז אתה אומר, דחו לו את התלונה לפני שהם בכלל יהיו בתלונה. כן, הוא כתב על זה גם. לא התכוונו גם לעיין, זה ברור. מה פתאום שיינו, השתגעת? הגזמת לגמרי. לא, הפאקמן בא, הם ברחו מהר, הם בורחים. מה שאמרת בו, אז אני רוצה שהצופים יבינו, מה פתאום, כאילו, כל הבעלה שאחזה בהם, תבינו, עד היום, עד לפני, בוא נגיד, בשנה האחרונה או חצי שנה, לא יודע כמה זמן, הם נהנו מאיזושהי חסינות, הם כאילו מלאכים בשמיים, אי אפשר בכלל להטיל ספק בהם, נכון? קרה לנו משהו בתור עם, אנחנו התעוררנו, הצופים שלנו קודם כל מתעוררים, חכה, עוד כל העם מתעורר, ואנחנו מתחילים להבין שמערכת המשפט, רבותיי, היא המערכת הכי מושחתת במדינה, הרבה מעבר לכל מערכת אחרת. ועכשיו אנחנו עוסקים כרגע בפרקליטות, אנחנו כבר התחלנו לעסוק בבגץ, אבל תבינו רבותיי, בגץ והפרקליטות היינו אח. ועכשיו גם הפרקליטות השתלטה על המשטרה, ודרך אגב בועז אני אספר לך סיפור. אני, יש לי את המידע שאני מקבל לגבי גם אנשים, גם דברים שקורים במשטרה. ואני רוצה להגיד לך, יש יחידות במשטרה שכבר נכבשו על ידי הפרקליטות. את זה אני שומע מתוך המשטרה. אני רוצה להגיד לך היום, אני מחזיק, אתם רואים את המסמך הזה? זה המסמך הזה שהצעבתי, אנחנו מדי פעם מדברים עליו. הנחיות היועץ המשפטי לממשלה 14-12, אותם, אנחנו מכירים, דיברנו עליהם, אותם הנחיות שבגללם לא העמידו לדין את אפרים שמיר, ולא מעמידים על עבירות של המרדה ועבירות חמורות אחרות. רבותיי, שעוסקות באכיפת עבירות חופש ביטוי. בדיוק. תבינו, ההנחיות האלה בעצם מונעות מהמשטרה לבצע כל חקירה. נכון. עכשיו, אם שמתם לב, רק עצרו את מי? עצרו את הבחור הזה שהתחפש לשר נתניהו בטענה שזה הטרדה מינית, נכון? לא, נראה לי גם לא עצרו אותו. לא, עצרו אותו ושחרו אותו. למה, אגב, חשבתם למה? למה לרצח ראש הממשלה אפשר לקרוא, אבל אי אפשר להתחפש, נכון? אני אגיד לכם את הסיבה. כי הטרדה מינית לא מופיעה ברשימה הזו. אבל ברשימה הזו יש גם סעיף סל שאומר שבכל עבירה רגישה, כל עבירה רגישה, גם כשאתה רוצה לחקור, אתה צריך לשאול אותם. ולכן, אם שמתם לב, שחררו אותו. רבותיי,
המסמך הזה שאני מחזיק פה ביד, זה החוק החליפי של מדינת ישראל. הם ביטלו את כל החוקים, כל החוקים של הכנסת, אין להם יותר שום משמעות. היום החוקים למעשה כתובים בהנחיות של היועץ המשפטי לממשלה, רבותיי. מערכת המשפט גנבה לנו את החוק, אין לנו יותר חוק פה. החוק הוא מה שהיועמ"ש אומר, מה שפרקליט המדינה אומר. ולכן, מאחר שהם מעל החוק, הם יכולים לעשות מה שהם רוצים. כן, דוד ספרינט כותב לנו כאן, המתפרה עובדת חזק נגד נתניהו. מתפרות. כך תפרו תיקים לראש הממשלה, מעשים פליליים ותוך שיבוש הליכי חקירה. תשמעו, הכל פה, הכל פה נכון. מזל בן דוד כותבת, תסגרו את התיק כמו שסגרו לרות דוד, העלימו את התיק. זה לא פותחים בכלל, זה לא שסגרו, זה בכלל לא מגיע לפתיחה, אבל רגע. הדברים האלה, חברים, כל מערך הפאקמן הזה שאני מדבר עליו עכשיו, שהימין, אנחנו בעיתונאי הימין ועוד גורמים נוספים ש... מתלבשים, לא כמו הדגים בליכוד, אני לא קודל אותם במשחק, הם לא במשחק. לא במשחק. אבל הפאקמן הזה שהולך ותופס עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר, חברים, זה מתנקז למקום אחד שעליו אני מדבר, תסכים איתי כל הזמן, לקלפי. לקלפי, אנשים מתעוררים, אנשים מבינים מה קורה כאן, ואם בסקרים של הקומץ, של נציגות הקומץ, עיתונאי הקומץ, הפערים כל הזמן רק עולים ועולים ועולים, זה רק אומר מה המציאות בשטח כנראה הרבה יותר רצינית וגדולה. בועז, אבל הפערים עולים והמצג נשאר אותו דבר. לא, הוא קטן. ככל שהם עולים הוא קטן. עוד 10 מנדטים נתניהו בכלל לא מופיע בגרף. אבל אני רוצה להזכיר בועז, ומה שאתה אומר זה מאוד נכון כל תוכנית. אתה מדבר על הדגים. אני רוצה לדבר עכשיו על שרי ממשלה שלנו, שחוץ מאיזה אחד או שניים, כן? פשוט יושבים ושותקים ולא שומעים אותם בכלל. על כל הדברים האיומים שאנחנו רואים פה. איפה הם אנשים האלה נמצאים? מה, אני אגיד לך מה הם עושים. הם כל הזמן בודקים איפה מרכז הכוח. אלה אנשים אופורטוניסטים. ואני אומר לציבור שלנו, אנחנו עכשיו לבייס של הימין, אתם לא יכולים להסכים שיהיו נשים כאלה יותר בתפקידים. אנחנו מדבר על זה. לא, אבל זה יישאר ככה. אבל לא, למה שיישאר ככה? כל עוד, כל עוד. יקרו לנו, יתחיל לחץ ציבורי, הציבור יבין מה שקורה פה, והוא ידרוש להחליף את האנשים האלה, או שהם עצמם משתנו, אני לא יודע. אבל מי אמר שאנשים הבאים שיבואו טובים יותר? אני לא אומר, זה לא קשור לטובים. זה קשור לזה שאנשים ילחמו כדי לשנות מערכת המשפט. כרגע מה שאני רואה בליכוד, אני רואה אנשים דגים, זה מה שאני רואה. אני נותן לך רעיון, אתה רוצה שינוי במערכת המשפט? תעשה חסינות למשך 4 שנים לחברי כנסת, לכנסת אחת. חסינות לכל חברי הכנסת שלא יוכלו להעמיד אותם לדין, יש שינוי במערכת המשפט. כי כולם חוששים שיתפרו אותם. חסינות מהותית ודיונית, אחת. תעשה כנסת אחת של 4 שנים, אני מבטיח לך... אני מבטיח לך... שנייה, אני מבטיח... רגע, אני מבטיח לך... אתה מוריד עם אחריות, סליחה, בן אדם צריך להקריף את עצמו עבורנו. אני לא תומך במה... אני לא תומך בזה שהם יושבים ולא פועלים. אבל אני אומר לך, שאם אתה... אני אומר לך, שאם אתה... תעשה חסינות למשך 4 שנים לחברי כנסת, מערכת המשפט תשתנה פלאים, כי כולם, בסוף כולם, מפחדים שיתפרו אותם. רגע, בנימין אלגד, התגובה שלו בפייסבוק כאן, זה תשאירו לי אותה רגע למסך, בועז, תבטיח לעם ישראל שתרדוף את מערכת המשפט, אחרי מערכת המשפט, גם במקרה שראש הממשלה נתניהו לא ימשיך להיות ראש ממשלה. אין קשר, ואני לא רודף גם, אנחנו רודפי אמת. מציפים את האמת. כן, רודפים, זה לא משנה איך אני, זה משפט, לא משפט, כל דבר. רוצים להגן על דמוקרטיה אמיתית. בדיוק, כל דבר, תפקידנו, אם אנחנו לא נדבר על האמת, אנחנו מסגור את הבסטה, ואנחנו לעבוד במשהו אחר, לא יודע, למשל להמציא משחקי פאקמן חדשים. אני חושב שזה יותר... איי, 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 איי. לא יאמן. שוברים סים, שוברים סים. לא, זה לא שוב, אתה יודע מה, אני ככל שאנחנו נחשפים לעוד דברים, ויש עוד דברים בקנה שאנחנו יודעים עליהם, דברים שמטופלים, אילן ואני יודעים כמה דברים, ועוד דברים, יהיו התפתחויות גם בזירת מנדלבית, ממש בקרוב, לא משנה, אני לא רוצה להרחיב כרגע, אבל יש כל מיני דברים שמתרחשים, ואני מסתכל על זה לא בקטע של, אני אומרת לך שאני שמח שדברים יוצאים החוצה, אבל אני מאוד עצוב שהדגים האלה ישנו עשרות שנים. נכון? עשרות שנים הלכנו ובחרנו ממשלת ימין, שעשתה לנו אצבע משולשת, ונע בעין, ופשוט שמה קצוץ, ולא עניין אותה כלום, רק הכיסא. כי אם הם היו מטפלים בדברים האלה, בדברים שחדרו, אני נזכר עכשיו במנכ״ל משרד החוצה, שלא רצה שנבחרת ישראל, שלא נארח כאן, אתם זוכרים את הכדורגל? הכל נגדנו, הכל נגד, הכל נגד, ואף אחד לא עשה כלום, אתם יודעים שזה קיים, ואתם לא עושים כלום. אבל, פשוט, אבל... פשוט בלתי נתפס הנושא הזה. טוב, סמוטריץ' גם כן שוב מעלה את הנושא הזה של פסקת התגברות, וכותב דיר בלק עם ה... לא, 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 פסקת התגברות זה דבר, עוד פעם אני אומר. שנייה, תן לי רגע רק לקרוא אותו לפני שניצא
להפסקה. הוא פונה עכשיו ליריב לוין, אני מבין, לקבל את ההצעה שלו לוועדת חקירה פרלמנטרית. טוב, בעניין הזה, אבל הוא כותב שדיר בלק עם הליכוד חוסם את זה. יש עניינים בהצעה הזאת לכאן או לשם, אבל, וזה אולי גם טוב לשופטים מצד אחד, אבל אפשר להרחיב את זה. אפשר להרחיב את זה. אנחנו אחרי ההפסקה נדון גם בנושא הזה מיד עם התגובות שלכם. ואתם אנחנו יכולים לשחק פאקמן, יש לכם זמן, 5 דקות, צאו למשחק, מיד חוזר. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, אז דיברנו על הדגים גם בימין החוץ מסמוטריץ', והנה הילד שקד, כנראה האוכל עם האוכל בתיאבון. כותבת ככה, חברת הכנסת הילד שקד, כי יושב ראש סיעת ימינה, פניתי ליושב ראש הכנסת, ביקשתי לעלות להצבעה כבר ביום רביעי הזה, את הצעתו של חבר הכנסת סמוטריץ' להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית, לבחינת ניגודי עניינים של שופטי העליון והפרקליטות. כן, ואנחנו כבר נעלה על הקו את בצלאל סמוטריץ', שנשמע על ההתפתחויות האלה. חברים, בצלאל זמין, תעלו אותו כאן לשידור, ונשמע איך רואים את זה בימינה. טוב, חברים, הסיפור הזה באמת הוא תופס גלים, אבל אנחנו יודעים שתוצאה לא תהיה מזה. אבל שוב, היא משפיעה במקומות אחרים כמו שדיברנו. מערכת המשפט סוגרת עוד יותר, מצופפת שורות. הם כל הזמן נכנסים לעוד בעיה ועוד בעיה, אבל הסדקים האלה, אילן, בסופו של דבר, יפילו את החומה. זה רק עניין של זמן. אני רוצה לומר לך אבל משהו, אני יודע שאתה ככה, אני חושב שזה נורא רלוונטי. אנחנו מעלים כרגע, יש כרגע מאבק אדיר שמתנהל בין מערכת המשפט בראשות אהרון ברק. הנה, נמצא חבר הכנסת סמוטריץ' איתנו על הקו. ימינה, ערב טוב. ערב טוב, בועז. שמע. ערב האמת לא כל כך טוב, ערב מפחיד, ערב מטלטל, ערב שאמור לגרום לכל אחד ואחת מאזרחי ישראל לישון הרבה פחות טוב בלילה, כשמערכות אכיפת החוק מתגלות במעבוריהם, בשחיתות גדולה, בטיוח גדול, בציפוף שורות, בהחלטה מה טוב למדינה, ואז המטרה מקדשת את כל האמצעים, היא בעיקר בתחושה שמישהו מסמן צלב על הראש של נתניהו, מחליט שצריך להרשיע אותו בכל מחיר. ושוב, כל האמצעים קשרים בדרך למטרה הזו, זה מפחיד. אם כך מתייחסים לראש ממשלה, אז בואו נדמיין איך מתייחסים לכל תיק פשוט של אנשים פשוטים, שאין להם כוח ויכולת, ומזעזע, זה דורש ניקוי אורוות. אני מודיע כאן, אצלך עכשיו, שאנחנו פנינו הערב ליושב ראש הכנסת, כדי שיאפשר לנו להעלות את ההצעה שלי להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית לבדיקת ניגודי העניינים, גם של השופטים, אבל בהחלט, גם של היועץ המשפטי לממשלה, גם של בכירי הפרקליטות, הוספנו את זה בהצעה, עוד ביום רביעי הזה, אין דרך אחרת. הרי לחשוב שהמשטרה תחקור עכשיו את עצמה, ואת שי ניצן, ואת מומי למברגר, זה הרי הזוי לחלוטין, הם המשיכו לצופף שורות, המשיכו לשמור אחד על השני, ולכן חייבת לקום כאן ועדת חקירה, שתנסה לרדת לשורש העניין, ולנקות את האורוות, כדי שמערכת אכיפת החוק לא תתנהל כמו כנופיית שלטון החוק, אלא תתנהל בצורה שראויה לאמון של הציבור. כן, אני חייב לומר לזכותך, אמרתי את זה גם כאן בתוכנית, הקולות שאתה משמיע הערב וגם מצייץ וגם כותב, אפילו בליכוד, אני לא שומע קולות כאלה בינתיים, ובאמת ישר כוח על הדברים, אתה נמצא באופוזיציה, הרי יש לך את כל הזכות עכשיו לתקוף את ראש הממשלה, זה חלק מהמשחק הפוליטי, ולמרות זה אתה מדבר על צלבים ועל סימוני מטרות, וזה בהחלט ישר כוח על הדברים האלה, כי כך צריך לנהוג לבחר ציבור שהוא שומע לבלות. אני משתדל להיות דבק בעמדתי, וכמה שרק אפשר לנטרד פוזיציות. אני בן אדם, אני לא אגיד לך שאני לא מונע גם לפעמים ונכשל בזה, אבל משתדל לנסות לנטרד פוזיציות וראשי רקע. המאבק במערכת המשפט וההתפתחות שלה למימדים מפלצתיים, וכפי שאנחנו רואים עכשיו גם בשיטות העבודה הקלוקלת שלה, זה מאבק סופר אסטרטגי למי שרוצה שמדינת ישראל תישאר מדינה יהודית ודמוקרטית עם זכויות אדם ואזרח, מדינה שבה הציבור, העם, הוא הריבון שנבחרה, אלה שהוא בוחר בהם מנהלים את המדינה, בין אם אני אוהב את הנבחרים האלה ואת איך שמנהלים את המדינה ובין אם לא, וכפי שציינת, אני כרגע באופוזיציה, יש לי המון המון ביקורת, אבל שלטון מחליפים בקלפי בשוק פנים ואופן, לא באמצעות הדחה ותפירת תיקים והתנהלות כל כך שערורייתית של מערכות אכיפת החוק. זה חייב להיות מעבר לכל שיקול של קואליציה, אופוזיציה, ימין, שמאל. אז מה שמאל אמרת האמת, אין לי שום ציפייה. אבל לפחות כל מי שמתיימר להגדיר את עצמו ימין, ואפילו זה ימין הכי רך בעולם, חייב להתייצב מאחורי העמדה הזאת כחומה בצורה, שיהיה ברור, אנחנו חייבים לתקן את מערכת המשפט.
לא חלילה להחליש אותה, לתקן אותה, להחזיר אותה לתפקידה הטבעי, לנקות אותה את האורוות, לזרוק ממנה את מי שצריך לזרוק, ולהפוך אותה למערכת חוק צודקת, מוסרית ואמיתית, שקודם כל עושה צדק ומשפט, ולא, כפי שאנחנו רואים היום, רטיפות, וכמובן, יודעת את תפקידה, ולא משיגה את גבולה של הכנסת, ולא של הממשלה, ולא מחליטה לכפות על החברה הישראלית דעות מיעוט וערכים מעוותים, כפי שמערכת עושה בשנים האחרונות. כן, דיברת על הממשלה, זרקת את המילה שמאל, אתה מאמין שהצעה כזאת, ואתה כבר למוד שתי הצעות הקודמות שלכם, אתה מאמין שדבר כזה הפעם יעבור? אולי הבינו, אם לא עכשיו ומתי? קודם כל, אני חושב שדי מוזר ששר המשפטים, אבי ניסנקורן, עד לרגע זה לא מצא נכון להגיב. ממש, מה זה מוזר? אני אזכיר לך שקיים תיק במשטרה, כפי שחשפתי, שבין השאר התלונה שם היא גם על אבי ניסנקורן, אז מה? נדמה לי שהיו דברים שהוא, כמעט הייתי אומר, השולף המהיר בקרב, בכפר, צייץ מאוד מהר, הגיב מאוד מהר, פה משום מה הוא בשתיקה רועמת. אני חושב שאם יש בשמאל עוד איזה פינות חלקים מסוימים של הוגנות ושל ענייניות, השמאל חייב להתייצב עכשיו יחד איתנו חד משמעית בדרישה לבדוק את הסוגיה הזאת עד לעומק, עד לשורשים. אני אגב כתבתי קודם שבראייתי תיק 2000 צריך לסגר עוד הלילה. אני חושב שהתיק הזה כל כך זוהם. ובכלל הרי הכל פה מושתת על זה, על הסטנדרטים כפולים, על החלה של נתניהו, סטנדרטים סופר מחמירים ותקדימיים, כשהמערכת בעצמה, בדרך להרשעתו של נתניהו, מטייחת ומכסה לעצמה על פרשיות שחיתות הרבה יותר קשות והרבה יותר חמורות. אם מנדלבליט עדיין חרד לטיפת האמון הציבורית האחרונה שנשארה במערכת שעומד בראשה של שתיק 2000 צריך לסגיר היום, אבל חברי הכנסת מימין ומשמאל חייבים להתייצב מאחורי הדרישה החד משמעית את העניין הזה לבדוק עד השורש, ולצערי הרב, אי אפשר לתת החתול לשמור על השמן ולתת למערכת לתחקר את עצמה, ולכן הכנסת צריכה לעשות את העבודה. כן, כבר אין שמן, את החתול אכל את הכל. תגיד לי רק לסיום, יריב לוין ענה לך כבר בעניין הזה? לא, פנינו אליו עכשיו. אז אנחנו ננסה להשיג אותו כאן, לשמוע את תגובתו. אני מאוד מקווה שהוא יענה לבקשה הזאת, אגב, פרוצדורה טכנית לחלוטין, מבחינת תקנון הכנסת אפשר לעלות בהצעה, היא מוכנה כבר, עברה את כל מה שצריך בהנחה. פשוט לאשר. משאל טלפוני פשוט אצל הסגנים, יש לו רוב שם, והוא יכול לעלות סדר היום כבר ביום רביעי הזה. טוב, אנחנו ננסה עוד מעט להשיג את יריב לוין, לשמוע את התייחסותו לעניין הזה. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' ימינה, המגיב היחידי בעניין הזה, גם איילת שקד הציצה. תודה רבה לך על הדברים. תודה, שיהיו בשורות טובות. אמן, אמן. אין מה להוסיף. אני הייתי כן מוסיף. אני חושב על כך שתיק 2000 לא ייסגר. לא, אני אומר על הדברים שהוא אמר בצורה חריפה. בא מישהו מהאופוזיציה ואומר, תפירת תיקים, נקודה. אומר את זה בלי לחשוב, בלי לדפוק חשבון, בלי להתבייש. ובלי לקבל, הוא לא מקבל עכשיו לייקים מבנט על העניין הזה. אז בוא נגיד שזה יפה מאוד מה שהוא אמר. אני מאוד שמח לשמוע את הצורת התבטאות הזו. זו צורת התבטאות שלא רק סמוטריץ' צריך לבוא ולהשתמש בו, אלא כל השרים, ודרך אגב גם השרים מהשמאל. אבל אני אומר לך עוד דבר, בועז, וזה דבר מאוד חמור שצריך לשים לב אליו. לא רק שתיק 2000 לא יסגר, אני מודיע לך עכשיו שמערכת המשפט, ותקשיבו טוב, הצופים, מנסה להשתמש במשפטי נתניהו כדי להכניס אותו לנבצרות, אוקיי? זה הסיפור פה. אני מזכיר לכם שיש החלטה שקובעת שיהיו 3 דיונים בשבוע. אני מזכיר לכם שעדיין אין החלטה בקשר לשאלה אם נתניהו צריך להתייצב לדיונים. הכלל הוא שהוא צריך, אתה יודע, בתור דין פלילי. והצפי שלי, כפי שאני רואה, שמתכוונים להכניס אותו לנבצרות. דרך אגב, הייתה תשובה של היועץ המשפטי לממשלה לתנועה לאיכות השלטון, שהם פרסמו את זה, ושמה מתבטא עורך דין בשם מנדלבליט, עורך דין שקוראים לו גיל לימון, כפי שאני, אם אני זוכר נכון, אומר, תקשיב, עוזר, אנחנו... עוזר שלו, עוזר שלו, אנחנו נבדוק את נושא הנבצרות במשפט. כלומר, אני מודיע לכם, רבותיי, יש פה כוונה לעקוף את חוק היסוד שמאפשר לנתניהו לכהן עד פסק דין חלוט בערכה שנייה עם קלון, ומנסים לעשות את זה דרך חוק סדר הדין הפלילי. על ידי זה שהוא יהיה חייב להתייצב לדיונים, ואז הם יבואו ויגידו, יגישו עתירה לבג"ץ, יגידו, טוב, בן אדם יושב 3 ימים בשבוע, הוא לא יכול לנהל את המדינה. אתה מבין כמה זה חמור? אתה מבין כמה זה חמור? תיק חסר שחר, מופרך, אין בה אפילו טיפת היגיון, העבירות שמפורטות בו לא מגיעות לפסיק אחוז ממה שאני רואה של ליאת בן ארי וחבריה עשו שם הפרקליטות, והם מנסים להשתמש בחוק הזה כדי להדיח את ראש הממשלה. אני רוצה שתבינו, יש כאן מאבק של מערכת המשפט בנו. נתניהו הוא בסך הכל הגבעה שכולם נלחמים עליה. כן. חבר הכנסת שלמה קרעי, ליכוד, מצייץ עכשיו, מישהו שמע את בנט הערב, הוא שולח את החברים ברשימתו רק כדי, במרכאות, להישאר נקי בשביל האלקטורט השמאלני, שהתחיל ללטף אותו כשהצטרף לקאט רק לא ביבי. זו רעידת אדמה, וכל מי ששותק שותף לקשר, כך
חבר הכנסת קרי, שצריך לומר שגם הוא לא שותק אף פעם, והוא תמיד מגיב, שולח קרי הוא בסדר גמור, ועושה את עבודתו. אני רוצה לצרף לדברים של חבר הכנסת סמוטריץ', במובן הזה שתיק 2000 היום, אחרי הפרסומים האלו, צריך להיסקר. ואני אגיד לך למה, אתה יודע, מתמימדעים איתנו, איתי ועם חבר הכנסת סמוטריץ', גם בית משפט העליון. פסיקה של בית המשפט העליון קובעת שכאשר חוקר הוא משתמש בראיית מנערה, כשהוא מצוי בניגוד עניינים, ושהוא לא, הוא לא, כל מטרותיו לחשוף את האמת, רק למצוא אשמים, יש, זה מקים טענה של הגנה מן הצדק, ויש להורות על ביטול כתב אישום בנושא הזה. המקרה הזה, שבו חוקר שבוי בקונספציה, בגלל שהוא מצוי בניגוד עניינים, הוא לא יכול אחרת. לא, פשוט לא יכול אחרת. במצב כזה, התוצאה שאין בלתה, היא סגירת תיק 2000. ועכשיו, אם באמת מנדלבליט רוצה עוד איזושהי טיפה אמון, טיפה אולי איזה אחוז, הוא צריך לכנס את ממלאת מקום פרקליט המדינה, אם לא טועה, הגברת ליטמן עכשיו, ואת את המפכ"ל, ולהגיד להם, חבר'ה, אני יורד מתיק 2000. יש בעיה קטנה. אני יורד מתיק 2000. שואלים אותו, לא הוא קובע. רק בעיה קטנה מה שאתה אמרת. תשים לב, הסאב-טקסט שעכשיו אמרת, אביחי, זה שאנחנו נפנה לעליון, כן? לא, לא אמרתי שנפנה לעליון. לא, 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 אתה כאילו בונה על העליון או משהו. לא, אמרתי שגם העליון במצבים כאלו הוא טוען, במצבים כאלו הוא כבר החליט שיש הגנה מן הצדק. הבנתי. וזה הדבר שצריך להיות אצל... אבל מה יעשו? 4,000 כבר מפורר. שלמה אופילבר פורר אותו לחתיכות. עכשיו 2000, מה יעשו? תיק חדש. עכשיו יהיה לו ניצק פעם, צוללות, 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 צוללות. אני שמח שאתם מתלהבים, חבר, אני רוצה להזכיר לכם דבר אחד. אני חייב להגיד לך, אתה כל הזמן מנסה להוריד, אני חייב להסביר לך משהו, אילן. יש משמעות גדולה לציבור שיושב בבית ומבין שיש פה חבורה של שקרנים. זה מצוין. אז מזה אנחנו מתלהבים, אתה אומר מתלהבים, בוודאי שכן. אבל סליחה. העם יודע שיושבת פה חבורת שקרנים, שמנסה לנהל אותנו, והעם מבין שתפרו לו תיקים, והעם שומע גם מהאופוזיציה שתפרו לו תיקים, ויש לזה משמעות. רגע, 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 לא, תנו לי שנייה, בבקשה. מה הסאבטקסט אבל מה שאתה אומר? לא משנה. לא, לי זה משנה, אני אסביר למה אני מתכוון. הסאבטקסט שלך אביחי, זה שבסדר, אם אביחי מנדלבליט רוצה לשמור על זה, כי הלוא העליון מפקח עליו, אז כדאי שישנה. לא, אבל מה שאתה אומר? אבל מי זה העליון? מה שאתה אומר? בוא נסגור את 04, בוא נסגור את ערוץ 20. אני לא אמרתי את זה חס וחלילה, סליחה. אין מה לדבר, כי זמן לא יוצא שום דבר. אני אומר שבסך הכל אנחנו לא במדרגה האחרונה. תראה. מי אמר? המדרגה האחרונה, רבותיי, זה לא מנדלבליט וזה לא הפרקליטות. טוב. מי שמנהל את הכל, רבותיי, ביד רמה, נמצא, אתם יודעים איפה. טוב, רגע, לא, לא, רגע, רגע, אנחנו צריכים לצאת להפסקה, לפני זה אני רק אקרא ציוץ גם של מאי גולן, חברת הכנסת, תפירת תיקים, הסתרת ראיות יוח ודחת עדים, לא מדובר בסרט המשך של הסנדק, אלא בהתנהלות השוטפת של משטרת ישראל, פרקליטות המדינה, כך נראה משפט צדק במדינת ישראל לראש ממשלה מכהן. אני רק אומר לך, מאי גולן, בוודאי שזה לא סרט המשך לסנדק, זה סרט הרבה יותר גדול. למה? כי גם הסנדק מגיע בסוף למערכת המשפט, אבל מעל מערכת המשפט אין. אין, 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 זה לא עושה הרבה יותר מסנדק. צריך להבין. הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, חזרנו. תוכנית זאת רצה במהירות כמו המנגינה החדשה שלנו, יהודה שרבני, אם תרצו, מצטרף אלינו. ערב טוב. עוד מעט אנחנו ניגע בעוד נקודות שקשורות גם בנושא שאילן מתעסק בו כל הזמן. אבל שימו לב, אפלה ופלה. הפקמן הלך, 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 הגיע לבנט, אמר פוס, רגע, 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 גם אני. גם אני, גם אני מצטרף. פר ואומנם, אבל לא נאכל אותו. אז כך נפתלי בנט מצייץ ממש לפני כמה שניות. החשיפה של עמית סגל מהירה באור קשה את מערכת אכיפת החוק בישראל. יש לחקור את האירועים המתוארים בצורה מעמיקה וללא מורא, ולטפל בכשלים בצורה נחושה. רק כך יהיה ניתן להשיב את האמון של אזרחי ישראל במערכת החוק. ואתה באופוזיציה. לא יודע, זה, אבל... זהו, בנט, עם המחנה. לא מחוץ למחנה, נכנס לתמונה, אחרי שקד. תנסו את קארי לעלות על הקו, את יריב לוין אנחנו לא מצליחים להשיג, אני כותב לו וזה, אבל תנסו את קארי לפחות. סוף סוף דגים מדברים, אז מה, לא ניתן לדגים לדבר? סוף סוף יש קצת פלפל. טוב, בואו ניגע קודם כל בנושא שאתם התעסקתם בו עכשיו, ואם תרצו, מה נחזור, אל תדאגו, אל תדאגו, אנחנו לא, אנחנו באמצע משחק, עד שלא נסיים אותו בפאקמן, אנחנו לא עוצרים. נושא מסתננים. זה יותר גורם מסתננים, זה אחד הנושאים שלדעתי יש בה, זה הכשל הכי גדול של מדינת ישראל משנת 67, ואני אסביר.
בשנת 2019 התגלה שכמה מחבלי חמאס השתמשו באישור שהייה הומניטרי כדי להיכנס למדינת ישראל ולבצע פה פיגועים. בעקבות כך, תנועת אם תרצו הגישה בקשת חופש מידע לצה"ל, למתפ"ס, וביקשנו מידע כמה ערבים נכנסים למדינת ישראל מעזה, מיהודה ושומרון, על איזה תקנים הם נכנסים, האם נכנסים על תקן הומניטרי, לבקר דוד, לבקר משפחה, ולהפתעתנו גילינו את המספרים, אבל גילינו דבר נוסף, שהם אין שום נועל במדינת ישראל שמפקח על האישורי שיהיה הללו. משנת 2014 עד שנת 2019, מעל ל-2.5 מיליון אישורי שהייה לערבים מיהודה ושומרון ולערבים מעזה, וכל זה שאין שום פיקוח על הדבר הזה. עכשיו, לפני שבועיים, קרוב לשבועיים, מחבל, יימח שמו וזכרו, שוהה בלתי חוקי בפתח תקווה, רצח את הרב שי אוחיון, וזה התבצע על ידי ערבי שלא היה לו בכלל אישור שהייה, ואם מדינת ישראל הייתה מקימה, מפקחת על הדבר הזה, הרי הפיגוע הזה לא היה מתבצע, וסביר להניח שעוד פיגועים רבים. אני אגע כבר מה אנחנו ביקשנו בעקבות כך, שני דברים. דבר ראשון, אנחנו מבקשים היום בשר הביטחון, לא עוד שבוע, עוד שבועיים, היום, להקים גוף שיפקח על האישורי שהייה, על הערבים שנכנסים. אני הייתי מקים קודם גוף שיפקח עליו, אבל זה סיפור אחר. זה גם משהו, ועוד בקשה מהשב"כ לעשות צינון על אנשים שנכנסים לתקן הומניטרי. הרי ברור שמישהו מנצל את הפרצות האלה, עושה פה פיגועים על ידי אישורי שהייה הומניטריים ודברים כאלה, וחבל שאנחנו תמיד מתעוררים אחרי שזה עולה לנו בדם, אחרי שיש פה עוד משפחה שנלקח מהם אביהם או האימא שלהם. חבל שמדינת ישראל כושלת בדבר הזה. אתה מכיר את הסוגיה הזאת מצוין, כל הגדר וה... מצוין, כי נאבקתי על גדר הפרדה הרבה שנים, הייתי גם בבגץ, כן? אני רוצה לומר לך, יהודה, שהמצב הוא כל כך חמור, שאתה יודע, אין לי פשוט מילים מה לומר לך. קודם כל, בוא נתחיל עם זה שגדר הפרדה יש בפרצות. דרך אגב, יש איזה מין הסכמה כזו בשתיקה, שמאפשרים לפלסטינים להיכנס, הם נכנסים כביכול לעבוד, בלי שורים, מטיילים, אבל מה, שימו לב, לא עובר שום מחבל כביכול מתאבד דרך הגדר, לא סתם, כי הפלסטינים יודעים שברגע שהם עבירו דרך גדר המחבל, גם זה יתפלק. יסגרו את זה, זה נורא נדיר, לפעמים מתפלק. דווקא המחבל הזה שעשה את הפיגוע הזה ורצח בצומת סגולה, היה לו איזשהו יותר כניסה או משהו. הוא גם היה לו שפוי. לא, אבל היה לו יותר גם היה לו שפוי, זה ברור. הם לא שפויים. כאילו מי שרוצח שפוי. זה בכלל כן. אני אומר לך ככה, יהודה, תקשיב, בכלל לא צריכים לתת להם שום אישורי שהייה, ואסור בכלל לתת להם להיכנס. מה הם בכלל עושים פה? זו מדינת אויב, אנחנו יודעים את זה. יושבים שם אנשים שכל המתכננים לרצוח אותנו. הם ביצעו פה פיגועים ורצחו בשנת בין 2002-2004 אלף אנשים. תגיד לי, איזה מדינה נורמלית מאפשרת לאנשים האלה לבקר פה? אפשר לראות בטלוויזיה שהם עוברים חופשי, הולכים לים, לך לים, אתה תראה מסתובבים פה. המדינה הזו, אדוני, פרוצה לגמרי. עכשיו, אם היא פרוצה לגמרי, אז אנשים גם לא מתייחסים ברצינות לאישורים, אז אף אחד לא עושה מנגנון לאישורי שהייה. עכשיו, איך זה קורה? בוא רגע נבין. ואני אומר את זה לצופים, וכדאי שנבין את זה פעם, בפעם העשירית אני אומר את זה. חבר'ה, משרדי הממשלה כבר לא נשלטים על ידי השרים שלהם. הם נשלטים על ידי היועצים המשפטיים, שהם הקומיסרים של הפרקליטות ושל היועצים המשפטיים לממשלה. שימו לב, הם שולטים במדינה בכלל, והם, לא אכפת להם, מתאים להם שהם יקרו. רגע, לא. חבר הכנסת שלמה קרעי נמצא איתנו עכשיו על הקו, הליכוד, ערב טוב. ערב טוב בועז, ערב טוב לצופים. טוב, אתה לא באקווריום, אתה לא צריך להתנגב שאתה יוצא ומגיע אלינו לאולפן. כן. אבל אני אומר את זה בציניות. תשמע, ראיתי את הציוד שלך, מיד אחר כך בנט מיהר לכתוב איזה משהו כזה חצי פרווה. כן, והתקפה גם כאן. איך הוא כתב, ראיתי, יש לחקור את האירועים, יש לבדוק את הכשלים. מה עם האנשים המושחתים? מה עם בחירי המערכת אכיפת החוק שבשבילם החוק זה רק צחוק והם עושים מה שהם רוצים? אני ציפיתי שיהיה כתוב, יש לבדוק האם תפרו לראש הממשלה תיקים. כמו שסמוטריץ' אומר, הוא אומר תפרו, הוא לא אומר לי יש לבדוק. אבל לפחות תגיד יש לבדוק. אני לא יודע אם חבר הכנסת סמוטריץ' איתך באולפן עדיין. לא. אבל השאלה היא מי באמת מנהל שם את ימינה. אתה רואה את בצלאל סמוטריץ' שהוא באמת אומר את הדברים, את האמת ללא מורא, ואתה רואה את זה שאת בנט שהוא ככה מתחבא ומפחד לומר, הוא הרי מקבל הרבה ליטופים מהתקשורת בזמן האחרון, כי הוא יוצא נגד ראש הממשלה בצורה קיצונית, מאשים אותו בכל תחלואות הקורונה וכל מה שהוא והילד שקד בדיוק לפני כמה דקות במליאה, היא אומרת, הקורונה ככה ואני קוראת לכם לא להתפלל ביותר מ-20 איש, אמרתי לה, צעקתי לה, את ובנט בחודש מאי אמרתם לנו, אין קורונה, תפתחו את הכל, המשק, הכלכלה זה מה שחשוב, ועכשיו אתם באים ומנסים כביכול להסדיר את הכל ולהגיד, לתלות את האשמה בממשלה.
אז יש כאן מפלגה דו-ראשית, שבצהל אומר את הדברים בצורה נכוחה ובהירה, וזה טוב שכך, ובאמת שמנסה לקחת את האלקטורט מכחול לבן ומהשמאל קצת, אז צריך להתייפייף. כן, אנחנו מנסים גם להשיג את נפתלי בנט, אולי נספיק ככה לתפוס אותו, תנסו שמה... המספר אצלכם שם, אדם... תשאל אותו, מה הוא אומר על התפירת תיקים של ראש הממשלה? מה עם חומת צווי איסור הפרסום של מנדלבליט? מה עם כל הניגודי עניינים שאנחנו רואים? כן. טוב, תגיד לי, שמעת את סמוטריץ' או שלא שמעת סמוטריץ' שדיבר על כך שהוא פנה ליריב לוין, בבקשה להעלות עוד פעם את הנושא הזה. כן, אבל הוא מדבר על משהו שלא קשור ישירות. ההצעה של סמוטריץ' שניגודי עניינים של השופטים, זה לא כל כך קשור. אבל בוא נתחיל ממשהו, למה כל דבר לא ולא ולא? קודם כל אני מסכים. אני גם שלחתי ליריב לוין. אתה בעד, אתה בעד? אני בעד, כמובן, אני גם שלחתי ליריב, אנחנו גם פעם שעברה הצבענו בעד, אופר, למרות שזה היה, כל מי שהיה הצביע, זה היה, אתה יודע, הצעות חוק של האופוזיציה, זה לא היה הצעות חוק, הצעות של האופוזיציה, אנחנו בדרך כלל לא מתגייסים, הם לא מתאמים איתנו כל מיני הצעות לסדר שלהם, הם באים מעלים, ומי שנמצא, ובמקרה הזה אני דאגתי, שכל מי שנמצא שם הצביע בעד, וניסינו לגייס כמה שיותר. אבל אני שלחתי ליריב לוין מקודם, וכתבתי את זה גם בטוויט, שאני מבקש הצעה להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית, על התנהלות ועל הכשלים של מערכת אכיפת החוק, כולל כל הפרשה שאנחנו מכירים. חבר הכנסת קרעי, אנחנו פשוט חייבים לסיים כאן את התוכנית הזה. תודה רבה לך שעלית לשידור, כרגיל תמיד זמין, תודה רבה. חברת הכנסת קטי שטרית מדברת על הסיפור הזה, כותבת כשפרקליט המדינה מטייח התנהגות שערורייתית של המפכ"ל, לאזרח הקטן יש טובה, סיבה טובה להיות מודאג, מי שומר על שומרי הסף? אתם צריכים לשמור, אתם שם צריכים לעשות את כל השינוי הזה. כן, לסיום. אז במילים אחרונות, בקומן סנס, מדינת ישראל משקיעה עשרות, באמת, לאורך השנים עשרות מיליארדי דולרים ושקלים, כדי לשמור על ביטחון ישראל, בונים פה גדר, משקיעים פה בצבא מטורף, קונים F-35, ובסוף בסוף עוברים לנו מחבלים מתחת לאף, על ידי זה שהם נכנסים באישור ישראלי, ואף אחד לא מפקח עליהם, והדברים האלה עולים בדם. אני קורא מפה לשר הביטחון, תקים את המנגנון הזה שיפקח על הנושאים הללו, וככה נמנע מעוד נרצחים ועוד נרצחים. כן, חשוב הפעילות שלכם שם, אם תרצו, בעניין הזה. יש לזה גם חשיבות, תראה, אנחנו לא, הם ספרו את העניין של הרוצחים, אבל יש... באת עם הניבה, דומה לפאקמן. כן. גם שבחים, מלבד רציחות, עושים גם עבירות מין, חלקם, עושים גם עבירות אחרות, עבירות התפרצויות וכדומה, אני לא יודע אם זה ממוספר אצלם כחלק מהדברים, אבל השוהים הבלתי חוקיים פה, שנכנסים לפה, וגם אגב, השוהים חוקיים שנכנסים לפה ומבצעים עבירות, וזה מביא... לביצוע עבירות, אני יכול להגיד, באחוזים גבוהים של השוהים החוקיים נכון. והשוהים הבלתי חוקיים. ולאו דווקא רק עבירות של רצח, שאני מדבר איתך במובן הטרוריסטי. גם עבירות כלפי אזרחים, לא מזמן היה פרסום של שבח, שהם הוגש נגדו כתב אישום, כך שהענק... זהו, חייבים לסיים. חביך חג'בי, שר יהודה שרבני, וגם אילן ציון, תודה רבה לכם, גם לכם... שצפיתם והייתם בתוכנית, מחר שפטל שמה, בטח תהיה חגיגה, המשך של כל האש, ולכו תדעו מה עוד יצוץ. יש עוד הרבה סיפורים בקנה, והכל בסוף יורים אותו החוצה, לא נשאר שום דבר בקנה הזה. אז תודה רבה לכל מי שהיה איתנו כאן הערב. המשך צפייה מהנה אחרינו, מבזק החדשות, לילה טוב.